זה לא חדש שהשליטה הישראלית בשטחים גובה מחיר גם מילדים ולא רק מהמבוגרים. ילדים בגיל 6 או 10 נשלפים ממיטותיהם או מדרכם לבית הספר לצורך חקירה או מסירת עדות. על מעצר ילדים פלסטינים תושבי ישראל בכתבה הבאה. פעם מחדש חוזרות ועולות התמונות האלו. ילדים הנשלפים מביתם, משגרת הילדות, אל חדרי החקירות. אבא תשבי להתקול כנעמרי 13 שנים, אני טולע על המדרסה. אני טעלי כבר מסתרגים כמו דרבי דרב מוברי. אני כמר תחלוני, כל תראה עם צועפי, סלחני עייני, כסני זמזמיות. אבא? תחיית, אחדוני, דרבוני. דרבוני, אחדוני, אגרף ארבע בדון אי תחי. אי, וואלה אישי. יאחדוני, יטרובוני וירג'וני. זו המציאות של אלפי ילדים פלסטינים במזרח ירושלים, שלא יודעים האם יחזרו הביתה בשלום לאחר משחק עם חבריהם בשכונה. בשנה החולפת נעצרו 350 ילדים רק בסילואן. The age of those children are getting smaller and smaller every time. We have cases of a child who is just only 5 years old. אז איך ייתכן שלמרות חוק הנוער שעבר בכנסת לפני מספר שנים, הילדים עדיין חשופים להליכי חקירה אלימים? קיימת אפליה לגבי הפעלת חוק הנוער וחוק המעצרים לגבי קטינים ממזרח ירושלים. איזה דחיפות יש במעצר ילד בן 13 בשעה 5 בבוקר? רוב הילדים נעצרים בשעות הלילה, בטענה שזו הדרך היחידה של המשטרה להגן על השוטרים. לצערנו הרב, השופטים לרוב מסתפקים באישורים פורמליים שמוצגים להם על ידי המשטרה, שיש בהם כדי לפתור אותם מהחובה שהחוק מטיל עליהם. אם קטין לא נתפס בשעת מעשה וחושבים שהוא אולי הוא עד לאיזה מעשים אחרים, אז הדרך הרגילה זה קודם כל לשלוח לו הזמנה. אז אני יודע גם את הטיעון הנגדי שמושמע שהדואר לא עובד שם. אז אני חושבת שזה תפקידה של מדינת ישראל לדאוג שיהיה שם גם דואר. אם חתום לג'י בדוני, לא דרבוני, דרבוני, עבדתני, סטרוג'ה. רוב רובם של הילדים מדווחים על אלימות שהופעלה כלפיהם במהלך המעצר. 80% of them recorded getting physical abused, psychological abused and verbal abused. היו לי מקרים של ילדים שהובאו לתחנה וכשביקרתי אותם, נדהמתי לגלות סמני אלימות קשים על הגוף שלהם. אני ראיתי מקרים שילדים ממש עושים את צרכיהם במכנסיים מרוב פחד. ונציג המשטרה עומד זקוף בבית משפט ואומר, פשוט זה לא נכון. זה מצבים שאני כעורך דין, אני מרגיש קצת חסר אונים מול המערכת הזאת. כיצד משפיע המצב הזה על הילדים וההורים? במרכז וואדי חילווה בסילואן, מנסות העובדות לסייע לילדים ולמשפחות. Some of them need a medical follow-up after being released. They are having problem, bedwetting, problem, nightmares, insomnia, anxiety. All of them, they have a negative thing according to their performance in schools. It affects the parents more than the child themselves because they can't do anything to protect their own child. And the child is expecting from his parents to be the power that protects him of everything. دائما مشاك كان دلهم يضربوا كنابل غاز على المدرسة يشاردون المدارس كانوا يعتقلونا احنا يعتقلوا اطفال احنا طالع على المدارس على الجبل هان تحت المدرسة كانوا دلهم يعتقلونا يتربصونا يسوونا شرب يعني Most of the children are being arrested either they are going to their schools or coming back from their schools. So the way to their schools, why those jeeps are following them? למעשה רוב העיכובים הללו נעשים כדי להפחיד את הילדים הללו או כדי לגרום להם לשתף פעולה. They are creating their own enemies by this policy. Really. על רקע המסע ומתן בין הישראלים לפלסטינים, מועלית שוב ושוב בצד הישראלי הטענה, שאין תרבות וחינוך לשלום אצל הפלסטינים, ולכן אין עם מי לדבר. אנחנו שואלים האם הילדים הללו לומדים את השנאה בבתי הספר של הרשות, או במרתפי החקירות של מגרש הרוסים.
ואם היה דואר במזרח ירושלים, לא היו מעצרי ילדים? במהלך הכנת הכתבה, ביקשנו לראיין את ראשת הוועדה לזכויות הילד בכנסת, חברת הכנסת אורי לוי אבקסיס, ונציג מהמועצה הלאומית לשלום הילד בראשות יצחק קדמן. שניהם סירבו להתראיין לכתבה, למרות שילדי מזרח ירושלים הם תושבי ישראל שאמורים ליהנות מהגנה ככל הילדים.